אנחנו לא הולכים לחדש פה שום דבר. אנחנו רק מנסים לספר לכם את הטלנובלה הרומנטית הזאת שבין ישראל לאלוהיו, בדרכים שכולנו מכירים פחות או יותר. אני מבקש להזמין לבמה את כוכבי הקלבת, שחקני האינקובטור, להגיש בפניכם תקציר של יציאת מצרים העלולה כולה. זה עדיין לא סיפור אהבה, הוא בסך הכל מבקש ממנה שתצא איתו ממצרים. תקציר העלילה, תקציר העלילה, תקציר העלילה. הפלירטוט מתחיל ברגל שמאל, כי זה מה שקורה כשבמקום לחזר בעצמך אתה שולח את החבר הכי טוב שלך והוא אפס מגמגם. אבל אין לו גוף בכלל. אני לא שעה. אז הוא אמר לי להגיד רגע, אבל איך אמרת שקוראים לו? אהיה. אהיה? אשר. אהיה. אשר. בסדר, אוקיי. אבל מה הוא מציע? להוציא אתכם, להציל אתכם, להביא אתכם, לגאול אתכם, לעשות איתנו קניות הוא לא? קצת יומרני, לא? כן, זה מה שכולם אומרים בהתחלה, אני אקח אותך, אני אביא אותך, אני אסע אותך. מצד שני כבר מלא זמן לא יצאנו. אז קבענו ב8? רגע, אבל מה נגיד לפרעה? רגע, מה, יש לכם מישהו אחר? ומה זה קנאי? כמה זמן אתם יוצאים? יותר מדי זמן. כן, והיחסים לא הולכים לשום מקום. אני בעד לזרום עם אשר. אהיה, שיהיה. תקציר העלילה. אלוהים doesn't take no for an answer, או בעברית הוא לא לוקח, לא 4 תשובה. והוא מחליט לגייס את התחמושת הכבדה באמת ואומר להם כך: והיה אם לא יאמינו לך ולא ישמעו לכל האות הראשון והאמינו לכל האות האחרון. גלית בתפקיד אלוהים. דינג דונג. אלוהים. כן, משה. אני רוצה לברר משהו, לשאול אותך איזה שאלה לברר, כאילו איזה. אז אני אמור ללכת לפרעה ולבקש ממנו חופשה. נכון. והוא יסכים, הוא יבוא להסכים, אבל אתה תקשה את ליבו. נכון. ואז אני מראה לו את הנחש. את התנין. שיהיה תנין. ואז הוא נבהל, והוא קורא לחרטומים שלו, וגם הם הופכים את המטות שלהם לתנינים. נחשים. שיהיה נחשים. כן. והוא כבר מסכים לשחרר אותנו, אבל אתה מקשה את ליבו. נכון. ואז אנחנו מחטיפים לו מכות שחבל לו על הזמן, הוא כבר מת לשחרר אותנו, אבל אתה מקשה את ליבו שוב. אמת. ואז אנחנו בורחים, הוא רודף אחרינו, הוא טובע בים, אנחנו מתברברים במדבר הזה 40 שנה, כובשים את הארץ, נחטא נשוב, נגלה שוב ל2000 שנה, נחזור. ואז דרייפוס, שואה, בכפר יאסיף, באובמה, כל ליברמן, ואתה שוב תקשה את ליבו. כן. וכל זה רק כדי להרשים את עם ישראל? יש לך בעיה עם זה? לא, נשמע לי אחלה. תקציר העלילה. ככל שמועד החתונה, לא, איזה מועד חתונה, בינתיים יוצאים ממצרים. האמת היא, מבלים לא רע. ראינו סרט ערבי, ישבנו לאכול משהו, הוא הזמין מן, היא הזמינה סלאם, בסך הכל היה נחמד. בינתיים השקעה מוגזמת, להטוטים, ניסים ונפלאות, בינינו מכות. דם. חברים, חם מאוד היום. כן. אני נותן קפיצה ליאור. אחרון, ביצה סרוחה. צפרדע. בונז'ור. comment ça va? לא, הוא עדיין רעב. לא, היא עדיין חולה. תקציר העלילה. מבלים, עוד סרט ערבי, מן, סלאב, אוכלים, צוחקים, סיפורים, מאוד מאוד יפה, אבל כל אחד גורר איתו ביוגרפיה. יש צללים אפלים מהעבר, יש אקסים מיתולוגיים, יש שלדים בארון. מישהו זכר להביא את העצמות של יוסף? אני הבאתי, איזה מזל, כמעט בנו על זה בית חולים. חברים, אנחנו במדבר, בואו נשאיר איזה משהו בשביל המורל. מה קרה? שמעתם את זה? מה? החבר לשעבר. מה זה לעזאזל? המצרים! לברוח! די, דיינו. מי היה הרעיון
נעשה לעזאזל? של משה! זו הייתה שאלה רטורית. משה! אל תפחדו! ישועת השם כהרף זה קל. שומעים את הים. משה, חידת היגיון. מימינך זאב, משמאלך דוב גריזלי, מאחוריך המצרים ומלפניך ים. מה תעשה? ויית משה את ידו על הים. יט. ויולך אדוני את הים ברוח קדים עזה כל הלילה. וישם את הים לחרבה. ויבקעו המים. ויבואו בני ישראל בתוך הים ביבשה, והמים להם חומה. מימינם ומשמאלם. קטע תנועה. שימו לב לתצורות. תודה רבה למורה שירלי גואטה מחטיבת ביניים רופין. תקציר העלילה. איזה יופי הוא הפיק את הצעת הנישואים. איך אפשר להגיד לו לא? הכל כל כך ספונטני. אפשר ממש לראות את הסימנים של הפינה של הראש של החתן לפי המקום שהוא נדחק אליו. ובכל זאת מישהו שולף טבעת. וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה אדוני במצרים, ויראו העם את אדוני ויאמינו באדוני ובמשה עבדו. מזל טוב. אבל גם זה הופך להיות שגרה, ואל תוך השגרה נשפחות תלונות יומיומיות. ואילונו כל עדת בני ישראל על משה ועל אהרון במדבר. איך האוכל? מה זה? זה לא אוכל זה. מה? זה לא אוכל. יש לזה טעם של ברוקולי. ברוקולי. פעם היית משקיע בי. אתה לוקח אותי למסעדה, היית מזמין לי פילה אנטריקוט ורוטב פלפל אנגלי ופטריות כמהין. אנחנו נגבע ברעב. היינו צריכים להישאר במצרים. איפה מצרים? שם היינו יושבים על סיר הבשר. הייתם יושבים על סיר בשר? כן, בחורף זה אחלה. כיף לא נורמלי, חבל לך. לחם עבודה, לחם עבודה, בשר עבודה, סטייקים עבודה, פילה אנטריקוט ורוטב פלפל אנגלי ופטריות כמהין עבודה. רגע, זה כל כך מרגש. רק עכשיו הוציאו אותנו מעבדות מצרים וכבר אתם מחפשים עבודה? לחם, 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 לחם. ככל שמועד החתונה מתקרב התלונות מתחילות להיעלם, תלונות נעלמות, ויכוחים מתחילים, ובוויכוחים פתאום חילופי תפקידים. הגבר תופס לעצמו עמדה נשית, האישה פתאום רוצה לאמץ לעצמה תכונות גבריות. השד יודע מי בכלל יזם את הרעיון הזה לעבור מאירוע קטן וצנוע ומי צריך יותר מזה לאירוע גרנדיוזי עם זמר שקוראים לו פרץ. ופתאום אתה עומד מול משהו שלא היה מבייש את רני רהב, ואז משום מקום אנוכי השם אלוהיך, היי, לא יהיה לך אלוהים האחרים לא תעשה לך וזה בכל תמונה לא תישא את שם אדוני. שם שבי שתוק זכור את יום השבת לקדשו. כבד את אביך ואת אמך. לא, תרצח לא, תנח, לא, תגנוב. לא, ולברך את שקר. לא תחמוד בבית רעך ואשתו וחמורו וכל אשר לרעך. תקציר העלילה. אחרי החתונה מה נשאר לעשות? פותחים את המתנות, המון זהב, זהב וכסף. ותכלת ונחושת ותכלת וארגמן. ותולעת שני ושש ועיזים. אורות עילים מאודמים. אורות תחשים ועצי שיטים. שמן למאור וסמים. לשמן המשחה ולקטור את הסמים. סמים? לא כמו שהיה לנו במצרים. אבני שוהם. ומילואים, אבני מילואים. לאפוד ולחושן. אבל פתאום אחרי 7 ברכות קורה דבר מוזר. מישהו מבני הזוג, לא משנה מי, נעלם. הוא יוצא לירח דבש, אבל לבד. בעצם לא כל כך לבד, הוא לוקח איתו את משה. עם ישראל נשאר לבד. מה? אבל... הלאה, יוצאים לבלות! הלילה, לילה, לילה, שמחה גדולה,
עוד רגע חוזרת, אני לא יכול לצאת איתכם, אני מצטער. בסדר, לך תדע לכמה זמן היא הלכה. לא, יכול להיות שייקח לה 40 יום. ו40 לילה. אני לא, זה לא, לא יודע, לא. תזרום קצת, היא לא כאן, מה יש לך? תשתחרר. הבאנו לך הפתעה. הבאנו לך הפתעה מיוחדת. באמת? חשפנית. לילה, שמחה גדולה, לילה. לוחות הברית! בכל זאת, הרגע התחתנת. אבל תשתחרר, מה יש לך? אדם, לך תדע מה היא עושה עכשיו. וחוץ מזה, זה לא במקומה, זה בנוסף, אתה יודע, בשביל הכיף ככה. בקטנה, חבר'ה. תתחיל עם בירה, טקילה, וודקה. לילה תשתחרר. איך היא נראית אתם יכולים לדמיין. היא עגלה, יש בה משהו זהבהב, ויאמרו אלה אלוהיך ישראל אשר הוציאוך. אני לא מאמינה! זה לא מה שאת חושבת. אני משאירה אותך לבד 2 דקות! וכבר אתה בוגד? זה היה יותר 40 יום. אתה שתוק! ותעופו מפה כולכם! ואתה! אתה מת! לא! את לא באמת רוצה לחסל אותו! אתה אמרת נעשה ונשמע, הבטחת! להירגע! הרי אם את תזרקי אותו, מה יגידו כל השכנים? אני רוצה גט! טוב, אוקיי, די, להירגע. הוא באמת אידיוט, טיפש. עשה מעשה, הוא חסר אישיות. לגמרי. חדל אישיים לחלוטין. אין ספק. אבל, אם את זורקת אותו, תמחקי אותי מספרך. אוי. ספרי! כן. מה, אין לך ספר? אז מהאייפד שלך. מהרשימת תפוצות של האייפון. לא משנה! את אוהבת אותו! נו טוב, אני אוהבת אותו, זה נכון, אבל לא בלי תנאים. אנחנו נמשיך ונצא, אבל כיף, זה לא יהיה. מה, אבל אני לא... שעה! מעכשיו אין יותר סיפורים, הלכות, חוקים, אתה עוד תתחרט על זה. כבר מתחרט על זה. מה אמרת? נעשה ונשמע, מאמי. תקצירה